קייטרינג 770 טעמים, זה בדיוק הקייטרינג שחלמתם עליו. יש לנו כאן מטבח מקצועי ומשוכלל, עם כל הציוד הכי חדיש והכי טוב שיכול להיות. אנחנו מקבלים גם הזמנות לשבתות חתן, שבתות בר מצווה, שלוחים יכולים לקבל מאיתנו את כל השירות להתוועדויות במשך השנה. המנה יוצאת מהמטבח ברמה איכותית, נקי, טרי, עד הצלחת שלכם באירוע. נשב איתכם ביחד ונדאג שהאירוע יהיה מוצלח ביותר. אתם תוכלו להיות שקועים בשמחה שלכם. התקשרו אלינו ואנחנו נדאג שהאירוע שלכם יהיה מוצלח, מושקע ושמח. 0524 100 770